ל"ג בעומר, אני ובתל הולכים להדליק מדורה. לא, לא עכשיו, בערב. להדליק, אנחנו לא נדליק מדורה, אנחנו נלך למקום שמדליקים מדורה. אנחנו לא אלה שמדליקים. הולכים לחגוג ל"ג בעומר. כן, אני משחקת בשיער, זה טוב. צחקי, צחקי בשיער. צחקי, לא אוהבים שאת משחקת בשיער, צחקי בשיער, צחקי. אז אנחנו הולכים... לא, אז תביא לי קצת מהשיער שלך, בבקשה. יפה השיער. בסדר, אז... אמרו שאני לא אוהבים שאני משחקת בשיער. לא אוהבים? למה? תראי, תראי, תקשיבי. את תעשי מה שאת אוהבת. את לא יכולה לעשות מה שאנשים אוהבים. או מה שאני אוהב. את צריכה להיות את. אני צריך להיות אני. וכשאנשים מתחילים לנהל לנו את החיים ולהגיד לנו, אתם עושים ככה, אתם לא עושים ככה, אתם ככה, אתם לא ככה. אתם משחקת בשיער. לא משנה. אנשים לא יכולים להגיד מה שהם רוצים. זה יפה. זה יפה שאנשים אומרים מה שהם חושבים. קודם כל, אתה לא יכולה לסתום להם את הפיות. זה בריא מאוד, זה מאוד מאוד יפה שאומרים להם, שאנשים אומרים מה שהם רוצים להגיד. לצד... תגיד ל"ג בעומר שמח, לא? לא, לצד מה שהם אומרים, את צריכה לעשות מה שאת אוהבת לעשות, הבנת? את תעשי מה שאת אוהבת, והם יגידו מה שהם אוהבים, הבנת? זה בסדר, מותר לך ומותר להם. בדיבורים, הכל מותר. אוקיי? אז ל"ג בעומר, מה אומרים? ל"ג בעומר שמח לכולם. שבת, איזה אומרים? 25 לחמישי, יום שבת. עוד מעט מוצאי שבת יש לנו את ל"ג בעומר, שמדליקים מדורות, רבי שמעון בר יוחאי, ועניינים, וחוגגים. רגע, ל"ג בעומר זה שייך לרבי שמעון בר יוחאי? למה? הוא שהדליק את המדורות, וזה בגלל זה ל"ג בעומר? לא, היו 24 תלמידים ולמדו תורה. לא, רצו למחוק להם את התורה, אבל רבי שמעון לא רצה. אוקיי. זכות התלמידים של רבי שמעון, אז לא הלימו את התורה. אז זה חוגגים ל"ג בעומר, כאילו שלא הלימו את התורה, שלא רצו למחוק את התורה. אוקיי, טוב. אז למדתי עוד משהו, אתם רואים? צריך גם ללמוד מבטל, כי בטל לפעמים בדברי תורה... טובה. היא מספר אחד. הרבה יותר טובה ממני, אין ספק. אז... אבל מה נשאר יותר טוב? לא, אני הולכת למועדונים. לפאבים יותר טוב. נכון. מה עדיף ללכת למועדונים? לא, לא. מה נלך לפאבים? לא. לגברים? לא. לא, אני מעדיף. אישה צנועה. עדיף להיות בבית. אישה טובה, אישה ביתית, אישה של... שדוגדת בתורה, באמונה, במשפחה. להילולות. בקדושה. כל הכבוד. באמת, אני גאה בך. אבל אנשים... אבל אנשים לא מבינים את זה. חושבים ש... שאנשים... חושבים שלצאת למועדונים ותוציא אותה לדיסקוטקים, תוציא אותה לזה, זה, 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 כאילו, ככה אתה נותן לבת זוג שלך להיות שמחה. לא, לפעמים יש בני... אני אישית נהנה מהבילויים הצנועים והפשוטים, שהם לא צנועים ופשוטים. זה ברכה. זה ברכה ליהנות מהדברים הקטנים של החיים. ברכה מלחיות מאישה, אישת בית. בגלל שהם לא... כן, אולי בגלל שהם... יש הרבה אנשים שלא מוצאים אישת בית, ורק מועדונים ורחובות, ואז רואים שיש אישה בית, וגבר בית, זה קצת קשה להם, זה מוזר להם. אז כן, אנחנו אנשים פשוטים ואנשי בית, ואוהבים את החיים הפשוטים. גם את. ובכל זאת, אחרי העקיפה, היום מה קרה? באמת, את מאוד יפה, היום מה קרה? את גם זוהרת. איזה עיניים יפות. את יודעת מה, אני מת אצלך, העיניים הכחולות שלך יפות. זה עיניים. חמסה. באמת אישה יפה. אישה יפה. טוב. תראי, יש הבדל... יש אישה בונה את הבית ביופי ובתוכן. אוקיי. ויש אישה שיכולה להיות דוגמנית, אבל התוכן של הבנייה, לבנות בית, היא הורסת אותו. שמעתם? פשוט? של האישה עצמה יותר טוב מהאישה של הדוגמנית. שמעתם? אתה רוצה?
תשמעו, אני בן 50 והיא בת 30. 20 שנה פער הבדל בינינו. 20 שנה, כן? ואני לומד ממנה הרבה. הרבה מאוד, הרבה מאוד. הרבה מאוד, אני לא צוחק, לפעמים. יש משהו אחר? לא, באמת, כל מה שאני לומד ממך. כמו בתל אביב, יש בתל אביב דוגמניות, אבל אין להם את הבית. אז מה זה שווה? לא שווה כלום. הם לא בונות בית. זאת אומרת, התוכן. הם לא זה, הם לא דואגות, מה זה? את אומרת, התוכן, התוכן. מה, יש לך להיות בפאב? זה לא מתאים. זה לא העיקר הנוצץ, מה שנוצץ בחוץ, זה נראה, איך אומרים, החיים. אולי... עדיף אישת בית, שיושבת בבית, הולכת עם אחים סתם, עושים סיבוב, מאשר אישה דוגמנית, לתגע איתה לפאבים, אז יותר טוב. והיא שייכת גם לכולם.